Perek Kaf. ויבואו בני ישראל כל העדה מדבר צין בחודש הראשון, וישב העם בקדש, ותמות שם מרים, ותקבר שם. ולא היה מים לעדה, ויקהלו על משה ועל אהרון, וירב העם עם משה, ויאמרו לאמור, ולו גבענו בגבע אחינו לפני אדוני, ולמה הבאתם את קהל אדוני אל המדבר הזה למות שם, אנחנו ובעירנו? ולמה העליתונו ממצרים להביא אותנו אל המקום הרע הזה, לא מקום זרע ותאנה וגפן ורימון, ומים אין לשתות? ויבוא משה ואהרון מפני הקהל אל פתח אוהל מועד, ויפלו על פניהם, וירא כבוד אדוני עליהם. וידבר אדוני אל משה לאמור, קח את המטה והקהל את העדה, אתה ואהרון אחיך, ודיברתם אל הסלע לעיניהם, ונתן ממיו, והוצאת להם מים מן הסלע, והשקית את העדה ואת בעירם. ויקח משה את המטה מלפני אדוני כאשר ציווהו, ויקהילו משה ואהרון את הקהל אל פני הסלע, ויאמר להם, שמעו נא המורים, המן הסלע הזה נוציא לכם מים? וירם משה את ידו, ויח את הסלע במטהו פעמיים, ויצאו מים רבים, ותשת העדה ובעירם. ויאמר אדוני אל משה ואל אהרון, יען לא האמנתם בי להקדישני לעיני בני ישראל, לכן לא תביאו את הקהל הזה אל הארץ אשר נתתי להם. המה מה מריבה אשר רבו בני ישראל את אדוני ויקדש בם. וישלח משה מלאכים מקדש אל מלך אדום, כה אמר אחיך ישראל, אתה ידעת את כל התלאה אשר מצאתנו, וירדו אבותינו מצרימה, ונשב במצרים ימים רבים, ויראו לנו מצרים ולאבותינו. ונצעק אל אדוני, וישמע קולנו, וישלח מלאך, ויוציאנו ממצרים, והנה אנחנו וקדש עיר קצה גבולך. נעברה נא בארצך, לא נעבור בשדה ובחרם, ולא נשתה מבאר, דרך המלך נלך, לא ניתה ימין ושמאל, עד אשר נעבור גבולך. ויאמר אליו אדום, לא תעבור בי, פן בחרב אצא לקראתך. ויאמרו אליו בני ישראל במסילה נעלה, ואם ממך נשתה אני ומקנאי, ונתתי מכרם, רק אין דבר ברגלי אעבורה. ויאמר לא תעבור, ויצא אדום לקראתו בעם כבד וביד חזקה, וימאן אדום נתון את ישראל עבור בגבולו, וית ישראל מעליו. ויסעו מקדש, ויבואו בני ישראל כל העדה הור ההר. ויאמר אדוני אל משה ואל אהרון בהור ההר, על גבול ארץ אדום לאמור. יאסף אהרון אל עמיו, כי לא יבוא אל הארץ אשר נתתי לבני ישראל, על אשר מריתם את פי למי מריבה. קח את אהרון ואת אלעזר בנו, והעל אותם הור ההר, והפשט את אהרון את בגדיו, והלבשתם את אלעזר בנו, ואהרון יאסף ומת שם. ויעש משה כאשר ציווה אדוני, ויעלו אל הור ההר לעיני כל העדה. ויפשט משה את אהרון את בגדיו, וילבש אותם את אלעזר בנו, וימות אהרון שם בראש ההר, וירד משה ואלעזר מן ההר. ויראו כל העדה כי גבע אהרון, ויבכו את אהרון 30 יום כל בית ישראל.